עוד לפני החגים, בן גביר בא לעשות צרות. אם קמפיין הסת הגזעני על שלטי חוצות, הביקורת בתקשורת התורמת לתפוצה של הכאוס והאלימות שביבי רצה. הם החליטו יחד בגלוי לפעול בתאום, בן גביר מפיק את השיעמום שהשטח רדום, וביבי לא עושה כלום, רק כותב עוד נאום ומפעיל את כל מי שידאג למחוק את האישום. איתמר שולף אקדח בביקור בשייח' ג'ראח, למרות שאין שום סכנה וכולו מאובטח. מאבטחים מבולבלים יודעים שזה מגוחך, זה לא פרובוקציה ראשונה למי ששכח. אחר כך הוא לוקח את הילדים למשחקייה, יורים בערבים ואז אוכלים לקניקייה, 13 מנדטים בסקרים תרחיש אימים, עבריין הפך סלב עכשיו, אנחנו משלמים.